תסתדרי בלעדיי. לפעמים בבוקר המצבר קצת מרוקן, אז נותנים לו איזה וואחד גז כזה, ואז הכל בסדר. יאללה טרקטור, בוקר טוב. תתעורר יא בן זונה. Agroslav Combine VS Sub Zero Round 1 Fight! Test your mind! Test your mind! Finish him! Flawless victory! Rega! No, no! סאב זירו זה הכחול. איך קראו לירוק הזה? יש את הירוק שהם... אה, כן, כן. רפטייל. היי. הלו, בובה. הייתי עושה איתך רוורס, אבל את בכלל לא עגלה.